מה קורה חברים? כאן איתכם קוואקדה גיימינג, והיום אנחנו מפרסמים 3 אנשים, וזה פעם אחרונה שאני עושה את זה רק החודש. כל חודש אני עושה, ופעמיים, כל חודש פעמיים. והיום המשתמש הראשון שאנחנו מפרסמים זה גילד הירו גיימינג. אז כמו שאתם רואים, יש לו 10 משתמשים רשומים, גם אני רשום אליו. הוא עושה סרטון, הוא עושה ניסויים, ואין כל כך הרבה מה להראות בערוץ הזה, כי זה חבר שלי, אז אין כל כך הרבה מה להראות. ועכשיו מיד נעבור למשתמש הבא שלנו ביוטיוב, שהוא גם חבר שלי. אוקיי חברים, חזרנו למשתמש השני שלנו ביוטיוב, ושמו נום פייר גיימינג. יש לו 9 משתמשים רשומים, ואני כאן סב שלו כמובן. הוא עושה סרטונים על כדורגל, לייבים, פרסומים ושליזריות, כן. זו התמונה שלו, הוא עושה גם GTA V, אני חושב. זו התמונה שלו, הרקע שלו. וכל מנוע, כמו שאתם רואים מופיע הערוץ. ועוד מעט נעבור למשתמש השלישי והאחרון שלנו להיום. עד אז תחכו. אוקיי חברים, חזרנו, והמשתמש השלישי והאחרון שלנו להיום הוא מיוזיק די-ג'יי. כן, יש לו 24 משתמשים רשומים, גם אני סאב שלו כמובן. הוא עושה שירים מגרסת הצ'יפמנקס, ובינתיים יש לו רק 6 סרטונים. והוא עושה גם טרנסים, כן, וסליחה שאמרתי שזה הערוץ האחרון שלנו להיום. יש עוד ערוץ אחד שאני רוצה שאתם תעשו סאב, כי לא יודע מה יקרה. כן, עוד מעט נחזור. אוקיי, והמשתמש האחרון באמת שלנו להיום הוא אקו סולידר. אולי יש כמה מכם שמכירים אותו, כי יש לו 545,436 משתמשים רשומים. אני רשום שלו, ויש לו מלא סרטונים עד עכשיו. כן. הנה, הוא עושה הפלייליסטים שלו, זה הוא עושה סרטונים על מיינקראפט, רובלוקס, מיינקראפט סטורנוד, קלאש רויאל, בטלפילד, בום ביץ', הוא משחק גם באקסבוקס. זהו. אין לי כל כך הרבה מה להגיד על הערוץ הזה, כי זה ערוץ יותר טוב ממני, כי רק עכשיו התחלתי את הערוץ. התחלתי אותו לפני כמה ימים. הוא כבר איזה 2. אז טוב, זה המשתמש האחרון שלנו ביוטיוב. אני הייתי קוואקדה גיימינג. תנו סאב, כי אני יודע מה יקרה. אז כמו שאמרתי, אני קוואקדה גיימינג. יאללה ביי.